زمان يعني خلصوا البيت ما يشبوا واخلوا بزمان شنو كانوا اوتيو عين احد لابا ابا كفوت ابا بيما كفوتين اخورا مولام الילדים שיושבים האבא עם עין אחת בחוץ האמא שד אחת מולידו הילד, ילד בן שבע הולידו לו כמה אצבעות הילדה, הכף רגל הולידו לה הם פתחו שולחן באמצע ומוכלו אתם יודעים מה זה? אני יודעים מה זה? זה פשוט לא יאומן, לא יאומן אנחנו הגעתם אחר כך, אישה בהיריון, פותקו לה את הבטן, פשוט פותקו לה, והתינוק, דם בפנים, עם סכין, פותקים את זה, ואחרי זה יראו לה מאחור. אפילו חיות אי אפשר להגיד על זה. זה לא יאומן, זה לא יאומן מה ש... מה שראו פה שמו שתי ילדים 10 ו-10 ידיים מאחורה אפילו לא ירועים שרופים בחיים שרופו אותם בחיים עשו מהם פייל עשו מהם ערימה שתי ערימה